חיפש את השער, אבל תראה איזה קלות הוא עובר את השחקנים. נכנס בין שניים, אחר כך לדעתי נותן בין הרגליים. אבל פה במקום לבעוט... הגדול של מרמנטיני בביתה, אתה יודע, פה רציתי להגיד לך שלפושט הוא טעה, הוא היה צריך למסור מצד שני, המגן השמאלי שם יצא לגמרי חופשי, אבל הוא מסר ימינה, מרמנטיני בא עכשיו מיקאפ ימין לאמצע עם רגל שמאל שלו.